אה, מה, זה התחיל? זה התחיל, באתי... מה קורה? הלכתי שנייה לדבר עם סבתי. אוקיי, בוא סולטי. יאללה, בוא. רגע, התחלת סרטון? אז מה קורה חברים? כאן פסח רויאל, יאללה. פסח רויאל. יובל, אתה כזה בא... התחיל, התחיל, התחיל! כן, אני בא בהיסטריה. לא מבין מה קורה. בוא נספר בדיחות היום הרי. אז תראה לנו... בוא נעשה את... לא, זה נוחת לי על עץ! כמה חרה יכול להיות? כמה, תגיד. אני עכשיו בכלל גמור. עם המזל שלי בכלל אני נצא אחרי כפור. אוקיי, יש פה טקטיקל. אוקיי. אם אתה צריך עזרה, יש לי רופת. איך קיבלת כבר RPG? מזל. כן, אתה יוצא לך RPG, סנייפרים, לי, מה? אני בכלל יש לי מזל שאני מוצא נשק, אתה מבין? כן. אוקיי, יש פה שיל. זה לא הגיוני לשתות, תעשי. אבל אני לא זורם עם זה. יצא לי מהטבעה סאב משין. יצא לי מדקי. ייי! יש פה מישהו. אני. יש פה מישהו בבית. אני בא להרוג פה. אני טרול, אני בא להרוג. יש פה מישהו. לא, עכשיו באמת אני שומע. זוז! ראיתי. שלא תהרוג את עצמך, יש את הטרולים האלה, אוהבים את עצמך. לזרוק גרנד? הכל מפוצץ. מתחבא פה? כן, הוא בדיוק פתח את התיבה, אז... צא, אני מאחוריך, הוא בא, יש לי שוט. לא, אין לי שוט גן. יש לך RPG. נפרוץ אתה קודם ואני אחריך. לא, אבל הוא יהרוג אותי. לא, אותי לא. פתאום הוא בא לנו מאחורי, כמו מיני. נפרוץ אתה קודם. לא. לא בא למעלה! יובל, הוא לא. אתה יכול. תחי אותי. תחי אותי ותביא. בוא כנס, אני עושה פה חומה, בוא כנס. לא, אני כאן. נו. תוריד לי אחר כך מדקי, טוב? יש לי 3 מדקי. תוריד לך. היי, אני אתן לך 2 ולי... לא, אני אתן לך 2.5 ולי חצי. אני אתן לך 1. דרוב, וגם אני חייב להיות. יש לו סקר עם 17 עיריות. הנה העיריות שלו. רגע, אוקיי, זהו. דרך הם מגלגלים את זה, מלפפים את זה בצורה כזאת. חכה שנייה, אני בא. אני עושה לוט, חכה. הילדים האלה, אני עושה לוט. עכשיו. הנה, ראיתי שם מישהו. ראיתי ב-N, ב-N יש מישהו. בוא קפוץ, בוא, יש לך RPG, תתאבד עליהם. להתאבד. מישהו עושה לך משהו, אני עליו. אני שראיתי אותו. איפה? הוא אמרת אותו? בוא למטה, בוא. אמרת להתאבד, אז התאבדתי. לא במובן כזה. אוקיי, אני שותה... בוא כנס, מהר. אם יש... כדור, אני סוגר את הדלת. וואי. שאני עושה... אה, אנחנו לא רחוקים מהזמן.
תעה למה כבר, איך קפץ עליו? איי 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 איי. אה רגע, נראה לי יש לי רוקט לתת. איך אמרת, הלו רוקט? אה רגע, אתה צריך מטקיד? כן. אוקיי, בוא כך. ומה אתה, אתה צריך טילים גם? כן, טילים. אני מפנק אותך פה, אה? שתי טילים? לא יודע, מה? יש לו טקטיקה לפי. מה יש לו טקטיקה לפי? נראה לי ראיתי שם מישהו? לא, אני נראה פרנואיד. טוב. אם אתה רוצה להיות פרנואיד, צריך את פרנואיד. יאללה, אני מרגיש שאנחנו מנצחים את זה, אתה יודע? 44 אליי. מאיפה? מי זה בלשית? ראיתי איש. אוי, המניאק. בואו... לא תבטל את הבנייה. נוק. כן? כן. נראה לי הוא מרים אותו, זה הזמן. תראה. בוא בוא פרוץ, אל תפחד. מת. טוב! מה? אני לא יודע. נראה לי להם יש טילים. יש להם מת, כי... יאה, מת, כי... יש לך יריות ל... עוד מטקיד! היום מפנקים אותנו באמת. אז היה לו טילים. רגע. רגע, חכה. לא, אין פה טילים. רגע, יש לך יריות לאמפו קצת? אין לסקר, כאילו. יש לי 100. אתה יכול להביא לי... תביא לי 60. לזון, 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 חייב לזון. או פאק, פאק. טוב, בסדר, יש לי שתי מטקידים מצוינים. תגיד, המדרגות האלה שמולנו היו שם? או ש... מה, מה, חכה, שמעתי אותך מקוטע, מה? המדרגות שמולנו ב-197 היו שם או שבנו אותם עכשיו? אני לא יודע, לא ראיתי את זה. אתה היית, היית... אוקיי, בסדר, ירד לנו, ירד לנו קצת. לא נשתמש במתקיד בשביל זה, יאללה. במקסימום מסר חיים. באמת, נפר חיים, כן? אוקיי, אנחנו בזון חדש. אנשים חדשים. הנה, הנה. הנה, יש שם מישהו ב-15 אין כזה. בוא, בוא אליו. בוא, בוא אליו, בוא, מכיוון. היי, הורדתי לו את כל השילד וכלוס פגעתי. כאילו, יש לו עכשיו ממש קצת חיים, צריך. נראה לי הוא נתקם פה. וואו, הזון, הזון, איזה זון חרה. כמה רגעה של אלעד? תסתכל איזה זון חרה. היום זה לא לטובתנו, אה? מזל שלפחות לא היינו בלעד כזה. שני אסטרונאוטי וואי אנחנו נראה לי אם לא נעמיד על ידיהם נמות מהזמן. היי, פגעתי במישהו פעמיים. אני
מישהו בא מאחורה, מניאק. אין מישהו מאחורה, מת, הרגתי. יש, וואה, פאק, אין לי להיות להם פה. אני יוצא עליהם, לא אכפת. יאללה, מה ש... הם ברחו. עכשיו אל תגיד לי שאנחנו עושים בגלל סמאל. תביא לי מד. בוא בוא, אין לי זה, אני חייב. מה? אז בואו נגיד... שיט, ירו בי מאחורה. אני לא יכול לרפות אותך. יש לך מדורה? לא, אין לי בכלל. טוב, סליחה, לא הצלחתי לרפות אותך. בגלל זון אנחנו מסידים את זה, כולי? הזון. אין לי לנצ'פד. וואו, לנצ'פד היה טוב. מה, זה היה אלוהי הזה. סימד. לא, אני שונא את המצב הזה עכשיו. מצב של לא יודע. מודר, אני לא רוצה להפעיל את זה בגלל זון, תראה איזה מיטה קטלנית שם. כן. כן, יש לי עוד המון ללכת, אני... בגלל זון מסריח של אפי גיימס. תשים מד, קיט, מד. שמח היום. אני לא אספיק אבל. אז תשים. אני שם את התחבושות. תשים שתי תחבושות ואז מת. הוא יורה עליי! הוא רוצה להרוג לי. אתה תספיק. עוד אחד. המניאק הזה רוצה להרוג לי. אין לי יותר. להרוג אותי אבל! נו בבקשה, בבקשה, משחק, אל תעשה לי טוב, אני מת. רשמית אני מת, כן. לורגן, לורגן, רק בגלל זום מופיע.